been 24 hours, I need more hours with you. We spent the weekend getting even, ooh. We spent the late nights making things right between us. בעמותה שלנו יש ארבעה מועדונים, כדורעף, כדורסל וטניס. לאחרונה גם נכנס מועדון ההתעמלות הקרקע של הבנות. ואנחנו נמצאים כרגע באולם ורואים במהלך אימון הכדורעף של הבנות, ולפני משחק הבנים שישחקו עוד מעט נגד קבוצה יריבה שמשחקת בליגה ארצית. המועדון שלנו כבר קרוב ל-15 שנים. לפני 5 שנים בערך הגיעה הרכזת החדשה נטשה, שבזכותה אנחנו הצלחנו להרים חזרה את המועדון קרוב למה שהוא היה לפני 15-20 שנה, שהייתה לנו קבוצה בליגת העל עם מועדון מפואר. אני מקווה שאנחנו בעתיד הקרוב נגיע גם אנחנו לליגת העל תוך כמה שנים. והכל בזכות הבנות המוכשרות והמתמידות שלנו, שמתחילות כבר לשחק מכיתות בית הספר היסודי. ובחטיבת הביניים אנחנו מספר שנים היינו גם אלופים לכיתות זין, או חט, או תת, זה תלוי איזה שכבת גיל זאת הייתה. במהלך 15 השנה האחרונות אנחנו כל שנה זוכים במקום הראשון או השני באליפות מחוז השרון שמתקיימת על ידי משרד החינוך. התחלתי את הדרך שלי בכוכב יאיר לפני 3 שנים בתור מאמנת. אז בקיץ שעידו ברם, שהיה לפניי, פרש מתפקידו, אז הציע לי לקחת את החבילה הזאת. לקחתי בשמחה רבה. כי אני רואה במועדון, מועדון מאוד טוב, ילדים טובים, כיף לי לעבוד פה. אז אמרתי לעצמי שזו מטרה להתקדם, לקדם את עצמי ולקדם את הילדים של מועדון. ומאז שהתחלתי לאמן, התחלתי עם בנות בקבוצה ארצית, איכשהו עם עבודה קשה שלנו, עם שיתוף פעולה, ההורים, ילדים, אני, מאמנים, הגענו לזה שהם קבוצה ארצית, עלינו לליגה לאומית, שזה הישג גדול למועדון שלנו. אני בנוסף לזה מאמנת גם ילדים, החל מכיתה א', ב', ג', ד', הקבוצות מלאות, הילדים נהנים. למה? כי בנינו פה בית, הילדים מגיעים כמו לבית. וכשהם רוצים אימונים, אף פעם לא אמרנו להם שאל תבואו. להפך, אנחנו תמיד מזמינים אותם, ואנחנו תמיד מחכים להם שיגיעו ושיתאמנו, נותנים להם צ'ופרים, נותנים להם פידבקים. וילדים שמחים, מגיעים, משתפים פעולה איתנו. וראית את האימון היום שלנו. הבנות נהנות כל דקה וכל שנייה. כי דרך עבודה קשה, אנחנו גם נהנים ממה שאנחנו עושים. האמת שהתחלנו מאוד קשה. את כל המשחקים הפסדנו, חוץ מהמשחק האחרון שניצחנו אותו, וניצחנו קבוצה שהייתה במקום, ממוקמת במקום הראשון בטבלה. שאני חושבת שזה כבר הישג. אבל אני מאמינה בבנות. והבנות עובדות יפה מאוד. ועובדות קשה. ואני מאמינה שבסיבוב השני אנחנו נשפר את התוצאות של הניצחונות ונשאר בליגה. זה בעצם הכוונה שלנו, כי הבנות הצעירות מבוססת שחקניות של י' א' י' ב', שזה נורא קשה להם גם מנטלית. במשחקים שהפסדנו נפלנו רק מנטליות, ולא בחסר ידע בכדורעף או במשהו אחר. אז אנחנו עובדים. ובנות אחרי הניצחון הבינו שהכל אפשרי. שלום, אני יגור, מאמן כדורעף של לצור כוכב עיר, שמשחקת בליגה ארצית.
הקבוצה הוקמה לפני כשנה וחצי, שמורכבת ברובה משחקני עבר, חלק מהשחקנים שיחקו ברמות יותר מקצועיות, חלק מהשחקנים ברמות פחות מקצועיות, כולם עברו מה שנקרא בית ספר לכדורעף, בקבוצה מורכבת לרוב מהשחקנים שמגיעים מכמה מועדונים, שזה עוד השרון, כפר סבא ורעננה, וכולנו חברים לפני שהתחלנו לשחק פה, זה לחשוב שזה גם הסוד להצלחה. זה התחיל מזה שהתחלנו ממשהו חברותי, כרצון לקדם קצת כדורעף ביישוב ולעלות ולהחזיר מה שנקרא את המועדון לרמות איפה שהוא היה פעם, ואנחנו היום עובדים מאוד קשה בשביל זה, ושנה שעברה אני תפקדתי רק כמאמן, השנה אני מתפקד גם כמאמן שחקן, ואנחנו מתאמנים כפעמיים בשבוע, אימון ומשחק, וזה פשוט זה לא, כל החבר'ה יודעים, לוותר, להגיע בשעות כאלה לפה ולתת הכל, למרות השעות מאוחרות, לא פשוט, אבל כיף ביותר, ואנחנו ממשיכים להתקדם, יש לנו תוכניות מאוד גדולות, מבינים שקודם כל זה אנחנו, ורק אחרי זה זה תלוי באחרים, ואנחנו מקווים שזה יימשך כמו שזה נמשך בינתיים, ומקווים שיבואו כמה שיותר אנשים, כי בסופו של דבר אנחנו עושים את זה בשביל המועדון, בשביל היישוב, וזו המטרה הראשונית. רק אחרי זה עומדים ההישגים ושאר הדברים. קוראים לי שירה יפתח, אני בת 18, סיימתי י"ב עכשיו, אני גרה בצור נתן. התחלתי לשחק כדורעף שהייתי בכיתה A, למדתי פה בנוף צורים, וזהו, התחלתי לשחק, הייתי לפני זה בהתאמנות קרקע, ופשוט התאהבתי בזה, ומאז אני כמעט ולא מפספסת אימונים, ואני מגיעה לכל משחק, לכל אימון, אני מאוד תחרותית, אז אני אוהבת את הספורט הזה, כי אני רוצה כל הזמן לנצח. שנה שעברה עלינו מהליגה הארצית לליגה הלאומית, וזה היה ממש כאילו משמח, כי חיכינו לזה הרבה זמן. גם לפני שנתיים כמעט עלינו, ניצחנו הרבה מהמשחקים, אבל פספסנו את זה בסוף. השנה כל החברות שלי שהיו איתי כבר עזבו, אז זה קצת מבאס. אבל עדיין יש לי את הקבוצה שלי שאני חולה עליהן וממש כיף לי איתן. וזהו, ממש כיף לשחק. אני מתגייסת במרץ, אני הולכת להיות מדריכת איסוף קרבי. וזהו, עד אז אני פה. מאז שהתחלתי לנהל מועדון אליצור כוכב יאיר, אז החלטנו שנפתח קבוצות של מאמנט, שאני חושבת שזה דבר נהדר. כי אמהות זה בעצם הדוגמה הטובה במשפחה לילדים, איך לנהל את החיים שלהם. המטרה הייתה כאילו דרך האמהות להביא ילדים לכדורעף. מתי התחלת להתאמן ואת יכולה לספר לי על הקבוצה שלכם, מתי זה התחיל כל זה? הקבוצה שלנו התאמן זה השנה החמישית. מדי שנה מתחלפות, מגיעות בנות חדשות, אבל הרוב הגדול הן כבר שנה חמישית ביחד. יש לנו אימון פעם בשבוע, בימי רביעי שעתיים, ויש ליגה שהתחילה החודש, והיא בערך בין שניים לשלושה משחקים בחודש. יש עכשיו בליגה 4 קבוצות מהיישוב, 3 קבוצות מאלפי מנשה, ועוד 2 או 3 קבוצות מצור יצחק. איך בכלל התחלתי עם הספורט הזה? התחיל עוד בבית ספר נוף צורים, היה פעם ליגת אמהות, ואז היא הפסיק לכמה שנים, והחזרנו את זה חזרה. אנחנו קבוצה הכי ותיקה, וכל שנה מתווספות עוד קבוצות. אורית, תספרי לי מה אתם עושות אחרי האימונים. אז הקבוצה שלנו, קבוצה ידועה בבילויים, אז בדרך כלל אחרי, לא האימונים, כי האימונים נגמרים נורא מאוחר, אחרי הליגה אנחנו בדרך כלל יוצאות לבלות, אנחנו מכירות את כל המקומות הכי שווים פה באזור,
הבעלים קצת מקנים, כי אנחנו יותר מבלות עם הבנות, אבל שיבואו לשחק. אני בעצמי מאמנת מאמנת וגם שחקנית. הקבוצה שאני מאמנת אותה, אני גם איתה משחקת. לפני כחודש ימים היינו ברובה עם קבוצה של פרימיום שנקרא פיוניר. אנחנו שרים למסורת שלנו. שנה שעברה היינו בריגה במשחקי אקסיט, גם שם זכינו במקום ראשון. ועכשיו עם אותה קבוצה נסענו לרומא. 4 ימים של חוויה בלתי נשכחת. חוויה של משחקים, של חברות. של טעמים, אוכל טוב, גם יין לפעמים אחרי משחקים. העיקר היה הרבה הרבה כיף של משחקים וגם להיות ביחד, לצאת, להיות ביחד, לחוות את החוויה הזאת בלתי נשכחת. גם שם זכינו במקום ראשון. אני מזמין את הקהל לבוא, לראות אותנו, משחקים בכיף ונהנים. בדרך כלל במשחקים האולם כאן מלא בקהל, אבל אפשר גם לבוא לעודד את קבוצות בחטיבות הביניים. אני רוצה בהזדמנות זאת לברך את ראש המועצה החדש הנכנס, יובל ארד. אני מקווה שימשיך ויתמוך בנו כפי שתמכה בנו המועצה הקודמת, ושביחד נוכל להגשים את המטרות שלשמן אנחנו פועלים.